היות ואנחנו כבר מנובמבר מחכים כל הזמן לאיזשהו עסקת חטופים נוספת שתקרה, ואנחנו רואים שהיא לא קורית, ואני חושב שגם לא תקרה בהמשך, כי סנואר לא לחוץ. הדבר הנכון לעשות, צפון רצועת עזה, שכולל את העיר עזה ואת השכונות והעיירות שסביבה, וכולל שטח של בערך 40% משטח הרצועה, כרגע נמצא תחת בעצם כיתור ישראלי מלא. ולכן הדבר שנכון לעשות, להודיע לבערך 300 אלף התושבים שנשארו בצפון הרצועה, תושבים האזרחים, את הדבר הבא. לא שאנחנו מציעים לכם לצאת מצפון הרצועה, אנחנו מורים לכם לצאת מצפון הרצועה, אנחנו מסמנים לכם שני מסדרונות די בטוחים ליציאה. ציר טנצ'ר, ציר אפיון, יהיו מובטחים על ידי כוחות צהל, גם מי שיצא יקבל אוכל ומים. אבל בעוד שבוע, כל השטח של צפון הרצועה הופך להיות לשטח צבאי. והשטח הצבאי הזה מבחינתנו לא תיכנס אליו שום הספקה. ואכן 5,000 מחבלים שנמצאים בשטח הזה יוכלו במצב הזה או להיכנע או למות ברעב. אותה עסקה שהושגה כבר בנובמבר 2023 הייתה עסקת חטופים טובה, בטח בראייה של מה שקורה עכשיו. ישראל קיבלה 10 חטופים חיים כל יום. למה העסקה הזאת הייתה כל כך מוצלחת? הסיבה היא מאוד פשוטה. עד אותו רגע נכנסו לעזה 2 מסעות הספקה ביום. והחמאס התחיל להבין שלולא הספקה לעזה, ייווצר בעזה מחסום כבד. מחסום כבד הוא גם ישפיע חזק על יכולת הלחימה שלו, של האנשים שלו. הוא גם ייצור הרבה מאוד מרמור, כעס ורוגז של אוכלוסייה רעבה וכועסת. וזה הדבר שמבחינתו היה יותר חשוב מכל דבר אחר. ולכן הוא דרש שחלק מאותה עסקה, ישראל תגדיל את מספר המסעיות מ-2 ל-200. אבל רגע, איפה עם ה-200 מהמסעיות? למה לא חזרנו גם ל-2 מסעיות, שזה היה המציאות לפני אותו הסכם? ויתרנו בנקודה הזאת. דיקטטורים מהסוג של סינואר לא חוששים מלחץ צבאי. חוששים משני דברים אחרים. מאלטרנטיבה שלטונית, ומקיומו של המון זועם שיכול להפיל אותו מהשלטון. המציאות כיום בעזה זה שסינואר באמת לא לחוץ. יש פה השתלטות מוחלטת של החמאס על אותה מסעות האספקה. ולכן השילוב הזה שיש הרבה אספקה וזה שקט שיוצר בעזה. העובדה שהחמאס נתפס כהוא זה שמחלק את האספקה, אומר שהמלחמה הזאת קשה מאוד להכריע עובדה. וההפסד הזה של כל צפון הרצועה הוא הדבר שמבחינת סינואר ייצור לחץ אמיתי. הוא גם יבין שכשזה הדבר הזה קורה בצפון הרצועה, ניתן יהיה לעשות אותו אחר כך, אם זה ברפיח ואם זה במקומות אחרים. ומאותו רגע אנחנו נראה גם את הלחץ על סינואר הולך וגדל, כי הוא יבין שזה יהיה גם הצעדים הבאים. ואם לא נעשה את זה, אנחנו לא נראה את שלושת מטרות המלחמה המושגות. לא הצלה של החטופים, לא מיטוט שלטון חמאס, וגם לא מציאות שעזה בהמשך לא מאיימת על ישראל.